שערוריה, רודפת שערוריה. כל רגע הוא השקט שלפני הסערה. Si no te casas con él, lo vamos a perder todo. מאחורי כל דלת, אדונים, משרתים ואורחים. En cuanto nazca tu hijo, me lo das. מסתירים פשעים. Su secreto está a salvo. Creo que más de una mujer ha muerto en este lugar. בגידות וסיפורי אהבה. גרנד הוטל. במקום הזה המציאות עולה על כל דמיון ואין גבולות. מלון הסודות,